שנה טובה לכל תלמידי בית הספר, למורים, לעובדים, להורי התלמידים. אנו פותחים שנת לימודים חדשה בסימן כמה חידושים חשובים בבית הספר, שתהיה להם משמעות גם לטווח הקרוב וגם לטווח הרחוק. הדבר הראשון שאני רוצה לספר לכם זה על שם חדש לבית הספר שלנו ולכל בתי הספר המקיפים ברשת עמל. השם החדש הוא בית ספר רב-תחומי עירוני נהריה על שם יצחק רבין. אנחנו נפרסם את הדבר הזה במהלך השנה. במהלך הזמן גם יהיה לוגו חדש לבית הספר, גם לתלבושת. לא תידרשו באופן מיידי לרכוש תלבושת חדשה עם לוגו חדש, אבל במהלך השנים הקרובות בוודאי גם הנושא הזה בסופו של דבר יתחלף. נושא נוסף, והוא קשור לחטיבות הביניים, אני שמח לבשר לכולם על החזרת האמון של תלמידי כיתות ו' בבית הספר. לפני שנה הייתה קבוצה גדולה של תלמידים שעזבה אותנו לטובת בתי ספר בסביבה. התהליך הזה נפסק. השנה הרוב המכריע של התלמידים לומדים בתוך שתי חטיבות הביניים שלנו, ואני מקווה שאנחנו נצדיק את האמון שההורים והתלמידים נתנו בנו. בנושא הספורט אני איש בשורה. לפני כשבוע חנכתי יחד עם מנהלת החטיבה, חטיבת נופר, ועם ראש העיר והרבה קהל שהגיע לאירוע החגיגי הזה, את אולם הספורט החדיש בחטיבת ביניים ב'. בכך בעצם הגענו בתחום של החינוך הגופני אל המנוחה והנחלה. יש לנו מתקנים שאין כמותם בארץ. בשנה שעברה חנכנו את מתקני האתלטיקה החדשים, והשנה את אולם הספורט החדש שמצטרף לשני אולמות ספורט נוספים שקיימים. אני חושב שבתחום של החינוך הגופני אין לנו יותר שום טענות בתחום הפיזי, וחובת ההוכחה היא עלינו על מנת להגיע להישגים משמעותיים בתחום הזה. גם בנושא התקשוב אנחנו הולכים לעשות השנה צעד ראשון קדימה. אנחנו רוצים שחלק מן השיעורים כבר בשנה הזאת והרבה יותר שיעורים בשנים הקרובות יתקיימו בסביבה מתוקשבת, רוויית מחשבים, רוויית אינטרנט. השיעורים יהיו יותר מעניינים, יותר מאתגרים, יותר בהשתתפות פעילה של התלמידים בתוך הכיתה. אני רוצה לספר דבר שגם התפרסם בתקשורת על גישה חדשה של משרד החינוך בנושא של משמעת בתוך בתי הספר, ובעיקר בנושא של אלימות. אנחנו מיישמים את הנחיות משרד החינוך, כאשר הכותרת היא אפס סובלנות למקרים של אלימות, גם אלימות פיזית, גם אלימות מילולית, ואני מאמין שיחד מתוך הסכמה נצליח לטפל גם בנושא הזה כבר בשנת הלימודים הקרובה. זה מעט ממה שיש לי לספר כבר בתחילת השנה הזאת, ואני רוצה לחזור ולאחל לכל התלמידים, המורים, העובדים, ההורים, שנה טובה ומאושרת, שנת שלום, שנת ביטחון, שנת בריאות, ושנעבור גם את השפעת הממשמשת הבאה, שפעת החזירים, בשלום. אז שנה טובה לכולם.